חוק לסינון פורנו באינטרנט, שקל מאוד לתמוך בו, ועדת השרים תמכה בו פה אחד, יוצר בעיה שקשה אולי להתעלם ממנה. מבקשים לגלוש באתרים, יופיעו מעכשיו ברשימות שיחשפו את פרטיהם, ומה עם זכויות חופש הביטוי, זכויות הפרט וכן הלאה. שלום חבר כנסת אמיר אוחנה, הליכוד, חבר ועדת... שלום יעל. אתה מתנגד לחוק הזה שמתקבל פה אחד בוועדת השרים, וכנראה גם נהנה מרוב גדול בכנסת בכל ההצבעות שצפויות שם. לא רק מתנגד נחרצות, אלא גם יכול לבשר כאן שבמתכונת כפי שהצגת, החוק הזה לא יעבור. החוק לא עבר, צריך להדגיש, ולא מעכשיו יהיו רשימות, בסך הכל הוא עבר ועדת שרים, זה כמובן שלב משמעותי מאוד, אבל... בוא נזכיר גם מה אומר החוק. החוק אומר שקודם כל חסומה הגישה לאתרי הפורנו. אם אתה רוצה לגלוש באתרים, אתה צריך לבקש מהשרתים. לבקש ולהצהיר שאתה מעוניין. נכון, ולכן אתה כבר רשום באיזשהו מקום. וכמובן החברות תחזקנה רשימות של האנשים המעוניינים לגלוש באתרים הללו. זה דבר שאולי מתאים למשטרים אחרים, לא מתאים למדינה חופשית. אנחנו כתנועה ליברלית לאומית, אבל גם ליברלית, לא יכולים להרשות לדבר הזה לקרות. אני חושב שנפלה טעות תחת ידם של השרים, ואני בכל אופן אעשה הכל כדי לתקן את הטעות הזאת. דבר ראשון זה עניין של סינון פורנוגרפיה. בואו, אנחנו לא מדברים פה על לסנן חומרים או כל מיני, לא יודע, מידע. מדובר פה על פורנוגרפיה, מדובר על אתרים שחשופים היום לכל ילד מגיל 6, לא יודעת מה אפשר... בואי ניתן את הנתונים, 60%, 60%. רגע, ניתן רק את הנתון, 60% מילדים בישראל בגילים 9 עד 15, גולשים באתרים פורנוגרפיים. וכמובן שחברת פורנוגרפי מטעה כאן, מכיוון שמי שרוצה לחסום, אין לו בעיה לחסום, יש תוכנות רבות. זה ממש לא נכון. אבל אתה צריך לבקש לחסום, ולא ברירת המחדל. נכון, אבל ברור שעל זה מדובר. הסעד שאמור להקשות על צרכני הפורנוגרפיה, הוא שמעכשיו הם יצטרכו לבקש את זה. הם לא מקבלים את זה כמובן מאליו. כלומר, שברירת המחדל תהיה חסימה, ואז מי שרוצה לצרוך צריך להזדהות ככזה, ויחזיקו מאגר שמות עם השמות של האנשים הללו. זה נראה לי כבר חצייה אותה של קו של הגנה על פרטיות, ושל מדינה ליברלית, ואנחנו לא נוכל להסכים לזה.